יוחנן פלסנר הוא נשיא המכון הישראלי לדמוקרטיה. רצינו להחליף איתך מילים על משאלי העם, הפלביסית או הרפרנדום, כמכשיר לניהול דמוקרטי של, של מדינות. האם הוא משרת יפה את הדמוקרטיה? הייתי בא עם שורה תחתונה לפרב טוב. הייתי בא עם שורה תחתונה ואומר, המודל השוויצרי לא מוביל לפופוליזם, לסכנות, נוכל להגיד עליו כמה מילים. המודל הבריטי, שהוא חל בעוד כמה מקומות, נכון לשקול אותו, ודאי אם אנחנו מסתכלים בהקשר הישראלי. המודל השוויצרי אומר, מספיק 50 אלף אנשים שיחתמו, 100 אלף לסוגיות ברמה חוקתית, ואפשר להעלות כל נושא למשאל עם, והוא הופך למחייב. אז מגיעים לכל מיני דברים אבסורדיים, כמו לחלק כסף לכל האזרחים, או ב-2009 הצביעו שם לאסור צריכים על מסגדים, הקמת צריכים. מגיעים באמת למקומות שהם סכנה גם של פופוליזם, של בעצם אתה מגיע למצב של מערכת בחירות מתמדת, שכל פעם מעלים נושא, ולא רק שיש בהקשר הישראלי חוסר יציבות, כי יש לנו בחירות... אבל כנראה שזה הולם את ההיסטוריה השוויצרית, את המזג השוויצרי. הם מתנהלים לא רע עם 58 אלף דולר תלג לנפש, נדמה לי, המדיחת המדינות הכי עשירות באירופה, אחרי לוקסמבורג. כן. לא רע לגמרי, מה? זה אבל לא הדבר היחיד. המוסד של משאל עם זה לא הדבר היחיד שמסביר את המשילות בשוויץ. יש גם את ההיסטוריה של סודיות בנקאית, שהסבירה לא מעט מהיווצרות העושר שם, הניטרליות, דברים אחרים. אבל בהקשר שאם אנחנו מחפשים, אף מדינה אחרת כמעט למעט כמה מדינות, לא הממשל הפדרלי בארצות הברית, לא מעתיק את המודל השוויצרי הזה. כשאמרתי, המודל הבריטי כן, זה במובן של משאל עם על שאלות היסטוריות, ארוכות טווח, משמעותיות, לא רוב שנוגעות לחוקה או טריטוריה. מתי התקיימו באירופה? אוסטרליה נדמה לי מרבה להשתמש במשאליה, מרבה יחסית. אנחנו מדברים, בדוגמה האירופית, אז היה דנמרק כן או לא להצטרפות, פעמיים דחו את ההצטרפות ליורו. סקוטלנד, אם להתפצל מהממלכה המאוחדת. אנגליה, בזמנו, הממלכה המאוחדת, כדי להצטרף בשנות ה-70, להצטרף למה שאז היה השוק האירופי המשותף. איסלנד, כדי לקבל חוקה. ואחר כך צריך לעשות את ההבחנה, כי באיסלנד הצביעו לקבל חוקה, ואחר כך הפרלמנט לא ישרר את זה. גם כאן, כפי שנדב הציג בתחילת הדברים, יכול להיות שבסופו של דבר בריטניה לא תעזוב את האיחוד. מה אומר החוק בישראל? אם אני זוכר נכון, יש רק מקרה אחד שבו מופעל משאל עם, זה כאשר מדינת ישראל מבקשת לוותר על טריטוריה שבה שורר החוק והמשפט הישראלי. נכון, בעצם על שינוי טריטוריאלי. אז לא יהודה ושומרון, כי שם לא שורר החוק והמשפט הישראלי, אלא נגיד ירושלים ורמת הגולן. ואז אם ההחלטה מתקבלת ברוב של 80 קולות ומעלה בכנסת, אין צורך במשאל העם. אבל אם פחות מזה, כי אז פונים לעם. עכשיו תראה, בהקשר הישראלי, אני, כמי שגם היה לי עבר בכנסת, הייתה לי הסתייגות בסיסית ממשאלי עם, כי גם ככה אנחנו נמצאים במצב של מערכת בחירות מתמדת. ועכשיו אם אתה בעצם, זה דרך לנבחרי הציבור לא לקחת אחריות, לזרוק הכל למשאל עם, ואנחנו נהיה במהלך מתמיד של בחירות. מאידך, אם מדובר בהכרעה היסטורית, מדינית, שכרוכה אולי בפינוי יישובים, זה מכשיר ללגיטימציה. אנחנו שסויים בציבור הישראלי באופן די ברור לגבי עתידם של השטחים הכבושים, המוחזקים, המשוחזקים, המשוחררים, נכון? האם לא הגיעה השעה להציג את השאלה הזאת בפני משאל עם? האם אין זו שאלה הרת עולם מספיק כדי... אני חושב ש... תראה, אז בחוק הישראלי היום, אתה צודק שאמרו גולן ומזרח ירושלים, אבל גם הסכם מדיני שהמשמעות שלו פינוי יישובים, נכון יהיה אבל לא להביא את זה מראש, אלא אם יש הסכם, ראש ממשלה שמביא הסכם, יכול להביא אותו אז לשאלת כן או לא, לטובת ביצוע הסכם. ואז זה יכול לייצר מנגנון של לגיטימציה, אנחנו גם ראינו את זה במדד הדמוקרטיה של המכון הישראלי לדמוקרטיה, שתהיה מוכנות הרבה יותר גדולה גם בקרב אלה שמתנגדים להסכם. אם העם אומר, אז אנחנו מסירים את הכובע. עכשיו, הייתה לנו דוגמה אחת של מעין פלביסית או רפרנדום, זה כאשר שרון ציפה לקבל תמיכה מבוחרי הליכוד להתנתקות. ואז הוא פנה בביטחון שרוני טיפוסי למצביעים שלו, לתומכיו. לא, אבל זה היה משאל סתירת, בקרב, נכון, בקרב רק, מתפקדי נכון, הליכוד. נכון, הוא קיבל סתירת לחי, ואז הוא אמר, אני התייעצתי בהם, אבל זה לא מחייב אותי. תראה, אנחנו רואים הרבה... אגב, זה קורה גם בבריטניה. זה קורה בבריטניה, אנחנו רואים משאל, יש לו משאל עם, יש לו או מימד היוועצותי, או מימד שמשהו הופך מיד לחוק. ברגע שזה היוועצותי,
אז גם כאן צריך להבין, דרך אגב, גם בהקשר הישראלי, אם ראש ממשלה מביא הסכם מדיני למשאל עם, המשמעות היא ממילא שאם זה לא יתקבל, אז הוא הולך לבחירות, הוא מתפטר והולך לבחירות. ולכן למה לא מראש ללכת לבחירות? לכן זה לא... אני חושב שנכון לשקול את זה, ורק במקרים מהסוג הזה. כן. אתה רוצה להוסיף בעניין זה משהו משלך, יואל נוח הררי, לפני שאנחנו עוברים לעניין? האמת שאני לא מבין הרבה במשאלי עם. טוב, אז נעבור לעניין שלשמו הזמנו אותך, וזה איחודים מוצלחים ואיחודים כושלים.